אנחנו לומדים מסכת סוכה, שזה בסדר מועד, פרק לולב הגזול, פרק שלישי, דף ל"ד עמוד ב', ובבחינה הזאת אנחנו גם לומדים דף מ"א עמוד א', ואנחנו מתחילים בדף 4 בגמרא שלכם. המשנה הזאת מדברת על אתרוג, דיברנו בבחינה הקודמת בלולב, אתרוג הגזול, כי מישהו גזל את זה, למדנו שביום ראשון זה לא שלכם, ובשאר הימים זה פסול בגלל מצווה הבאה בעבירה. היבש פסול כמו לולב, שזה לא הדר, זה לא יפה. של אשרה, למדנו שזה עץ שעבדו אותו עבודה זרה, האם זה אתרוג שבא מאשרה זה פסול, עיר הנידחת זה כל העיר עבדו עבודה זרה וזה פסול, again, both of these בגלל שאין בו שיעור כי צריכים לשרוף את זה, זה הכל למדנו כמו במשנה הקודמת, אבל מכאן והלאה, הפסול החמישי, שישי וכו' לא היה במשנה הקודמת. וזה בגלל שמדובר פה בפרי, ופרי יש בו מצוות אחרות. של עורלה פסול, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, של תרומה טמאה פסול, של תרומה טהורה לא ייטול, ואם נטל כשר. של דמאי, בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים, של מעשר שני בירושלים לא ייטול, ואם נטל כשר. אם הוא לקח את זה, זה כשר. פה אנחנו רואים גם במעשר שני וגם בתרומה טהורה שיש לכתחילה ובדיעבד. יש עניין של מה הדין, הדרך הנכון לקיים את המצווה, ואם הוא לא עשה את זה בדרך הנכון, מה הדין אז. וראינו במשנה שגם בתרומה טהורה, where is that? בתרומה טהורה לא ייטול, לא ייקח את זה, אבל אם הוא לקח את זה, אם נטל, הוא לקח את זה, זה כשר. ואותו דבר במעשר שני, לא ייטול, ואם נטל, כשר. אסור לו לקח את זה, it's not really his, כי רק מותר באכילה, אבל אם הוא לקח את זה, זה באמת כשר. We'll get to all those details later. Now, בואו נראה מה זה עורלה. אז אנחנו יודעים שבארץ, בכל העולם באמת, כל עץ בשלוש שנים הראשונים, זה נקרא עורלה. וזאת אומרת שאחרי שנוטעים את העץ, 3 שנים הראשונים, הפירות אסורות באכילה ובהנאה. אפילו למכור את זה אסור, אפילו לקבל שום הנאה מזה אסור. בשנה הרביעית צריכים לאכול את זה בירושלים, אבל זה לא כל כך ענייננו במשנה. מה זה תרומה ומה זה מעשר? אז פה למדנו שכל דבר שגדל בארץ צריכים קודם לתת תרומה, חלק קטן, really it's a 2%, 1/50th is the Benoni. I don't want to get into the other details. אבל זה תרומה. So if I have 100 fruits here, אני נותן 2 לכהן, והוא אוכל את זה. אז זה רק מותר לכהן לאכול את זה, אף אחד אחר לא יכול לאכול את זה. אחרי שאני נותן תרומה גדולה לכהן, אני גם צריך לתת מעשר ראשון. מעשר ראשון הולך ללוי, וכמו השם שלו, זה מעשר, it's 1/10. So if I gave already 2, I have 98, so I have 9.8, almost 10, פירות שאני נותן ללוי 10%. הלוי גם כן צריך לתת תרומת מעשר, he's supposed to take 1/10 of that, שזה רק פרי אחד. 1/10 of 10 is 1, אוקיי? ולכן הוא נותן רק 1% מכל מה שהיה לי לפני כן, all the 100 fruits that I had before. אוקיי? אחר כך אני נותן עוד מעשר, which is about 8 fruits approximately, וזה נקרא מעשר שני, ואני אוכל את זה בירושלים. So back to the Mishnah.
המשנה אומרת שאם יש לי עורלה, זה 3 מינים הראשונים, זה פסול. We'll see why in the Gemara. תרומה טמאה זה תרומה שנגע בגוף מת, אדם שמת, וזה אסור באכילה לכהן, ולכן אני לא יכול לאכול את זה, ולכן זה basically לא שלי. גם עורלה, we'll get to it, זה לא שלי. תרומה טהורה, on the other hand, זה מותר לכהן, ולכן אני יכול לתת את זה לכהן, הכהן יכול לאכול את זה, ולכן לא ייטול, כי זה לא ממש שלי, אבל אם הוא לקח את זה, זה כשר. Now, דמאי זה משהו אחר. מה זה דמאי? Here's the list of all the chart of all the things that are פסול במשנה. זה לא לכם, כי זה אסור באכילה והנאה. תרומה טמאה פסול, אסור לכהן לאכול. תרומה טהורה לא ייטול, ואם נטל לכתחילה, אז מותר, לכתחילה לא ייקח, אם נטל כשר. מה זה דמאי? פירות של עם הארץ. עם הארץ is a farmer or an ignorant person שהוא לא יודע את הדין, ואני לא יודע אם הוא נתן מעשרות, ולכן זה אסור לאכול מדרבנן. והשאלה היא, כיוון שמן התורה זה מותר לאכול, רק מדרבנן זה אכול, זה אסור לאכול, כי אולי לא לקחו מעשרות, אז בית שמאי אומרים שאסור, כי מדרבנן אסור לאכול את זה, בית הלל אומרים שזה מותר, כי מן התורה מותר לאכול את זה, ולכן יש מחלוקת בזה. מעשר שני, אני לוקח לירושלים, לא איתו, אבל לכתחילה, אבל אם נטל, if I did take אתרוג של מעשר שני, אני יצאתי. אומרת הגמרא, של עורלה פסול, מה איתם? מה הסיבה שאתרוג של עורלה פסול? Again, I forgot to mention שהסיבה שלא היה לנו את כל אלו במשנה הקודמת בלולב, זה בגלל שכל זה from עורלה on שייך לפירות, ולולב זה לא פרי. So פליגי רב חייא בר אבין ורב אסי. יש מחלוקת בין רב חייא בר אבין לרב אסי. אחד מהם אומר לפי שאין בה היתר אכילה. זה פסול בגלל שאסור לאכול את זה. אם אסור לאכול את זה, אומר רש"י, זה לא שלי. אבל אחד אמר, השיטה, the opinion, השני אמר לפי שאין בה דין ממון. מה זה אין בה דין ממון? אומר רש"י שאינו שווה פרוטה. זה לא שווה כלום. אסור לי בהנאה. I can't get any benefit from it. ולכן זה גם לא שייך לך. So, חשבנו בהתחלה, חסל כדעתך, חשבנו בהתחלה, מה דבאי היתר אכילה? לא באי דין ממון. זה ברור שאם אני חושב שהסיבה שזה פסול, זה בגלל שזה צריך להיות מותר באכילה, וזה אסור באכילה, so, הוא לא צריך שזה יהיה שייך לך דין ממון, הוא לא צריך את זה. Okay, I'm sorry, הוא לא צריך את זה. This opinion. But this opinion, שאומר שזה צריך להיות דין ממון, we also thought שהוא לא צריך שיהיה מותר באכילה. That's what we originally thought. מאן דבאי היתר אכילה, מי שחושב שהסיבה, the first opinion, שהסיבה שזה פסול, זה בגלל שזה צריך להיות מותר באכילה, and since it's לא מותר באכילה זה פסול, לא באי דין ממון, הוא לא צריך שזה יהיה שייך לך. It doesn't have to be worth anything to you. ומאן דבאי דין ממון, the one who says שאני צריך להיות שייך לי משהו, צריך להיות שווה לי משהו, worth something to me, לא באי היתר אכילה. He doesn't care if it's מותר באכילה. אבל למדנו מהמשנה שזה לא נכון. שהמשנה אומרת של תרומה טמאה פסולה. Now, תרומה טמאה זה מותר לכהן למכור. It does have דין ממון. זה שווה משהו לו, אבל אסור לו לאכול את זה. So it's a perfect test case. בישלום למד אמר שאין בה היתר אכילה שפיר. I get that. לפי מי שאומר שאסור לאכול את זה, זה פסול, לכן תרומה טמאה פסולה, כי זה אסור לאכול. אלמד אמר לפי שאין בה דין ממון, if it's only because he can't sell it, he has no value, אין בה דין ממון, אז תרומה טמאה יש בו דין ממון, so למה זה פסול? עמי, הרי מסיקה תחת תבשילו, I could burn it if I want, ואני יכול לבשל משהו על זה, אני עושה אש מזה, אלא בהתר אכילה כולי עלמא
לא פליגי. כולם מסכימים שזה צריך להיות מותר באכילה. ולכן תרומה טמאה פסול לפי כולם, כי זה אסור באכילה. אבל כי פליגי, איפה הם חולקים? בדין ממון. האם זה צריך להיות שייך לי? האם זה צריך להיות שלי? מר סבר היתר אכילה באינן. השיטה הראשונה אומר, זה רק צריך להיות מותר באכילה, דין ממון לא באינן. אני לא צריך להיות שזה שייך לי. מר סבר דין ממון נמי באינן. The other one says no, זה לא רק צריך להיות מותר באכילה, אלא גם צריך להיות שייך לי. מה בעיניי? מה ההבדל? מהו המקרה שבו נראה מחלוקת? כי בעיניי מעשר שני בירושלים. וזה נקרא נפקא מינה. ההבדל בהלכה בין שניהם. זאת אומרת שלפי שניהם אני יכול לראות הבדל בין שתי השיטות, במקרה של מעשר שני בירושלים, לפי רבי מאיר. Who is רבי מאיר? אז למדנו בקידושין, במשנה שכתוב, המקדש, אדם שנתן את הפירות של מעשר שני לאישה, ואומר הרי את מקודשת לי, במעשר שני, לא קידש לפי רבי מאיר, כי זה שייך להשם, זה נקרא ממון גבוה. אבל לפי רבי יהודה, הוא קידש אותה, meaning, לפי רבי יהודה זה כן שייך לי. I'm limited in what I can do, רק מותר לי לאכול את זה בירושלים, אבל זה שלי, מותר לי לקדש אישה, because it belongs to me. ולכן, זה הבדל בין שתי השיטות. לפי מי שאומר שצריך להיות מותר באכילה, מעשר שני זה כשר לאתרוג, כי זה מותר באכילה, even though שזה לא שייך לי לפי רבי מאיר, I can't marry a woman with it, אבל אם זה צריך להיות שייך לי, צריך להיות דין ממון, אז אתרוג של מעשר שני פסול, and we're going to see later on שזה ravasi, לפי ravasi, בגלל שזה לא שייך לי, even though I'm allowed to eat it, זה לא מספיק שזה מותר באכילה, צריך להיות גם כן שזה יהיה שייך לי. ולכן רואים את ההבדל. Going over the Gemara one more time, מדוע אתרוג שלו עלה פסול? לפי רבי חייא, בגלל שאין בה היתר אכילה, כי זה אסור באכילה. לפי ravasi, אין בה דין ממון, זה לא שייך לי, זה לא שווה כלום לי. האם רב אסי מסכים שאתרוג צריך להיות מותר באכילה? We said כן, כי הוכחנו את זה מזה שתרומה טמאה פסול, זה אסור באכילה, ולפי כולם, זה כתוב במשנה, לפי כולם רב אסי צריך להסכים שזה פסול, so it does have to be מותר באכילה. מה הנפקא מינה, מה ההבדל, המקרה שבו רואים את ההבדל בהלכה בין רבי חייא לרב אסי, האתרוג של מעשר שני לפי רבי מאיר. Since I cannot marry a woman with it, זה לא שייך לי, אבל זה מותר באכילה בירושלים. אם זה מותר באכילה לפי רבי חייא זה כשר, אם זה אסור לקדש אישה כי זה לא שייך לי, אז לפי רב אסי זה פסול. I have a couple of more minutes for this, we'll see if we can do it. בראשונה היה לולב ניטל במקדש 4מינים יום אחד. לפי התורה, המצווה של 4מינים זה רק יום הראשון במדינה מחוץ לבית המקדש, מחוץ להר הבית, ו7 ימים, ושמחתם לפני השם אלוקיכם, 7 ימים, 7 ימים במקדש ובהר הבית. אבל שחרה בית המקדש, התקין רבי יוחנן בן זכאי שיהיה לולב ניטל במדינה 7 זכר למקדש. הוא רצה שנזכור את המצווה שעשו במקדש, ולכן גם במדינה, גם חוץ למקדש, לוקחים היום even את הלולב, אתרוג, etc. ל7 ימים. ושיום הנף כולו אסור. זה מדבר על יום הנף, ט"ז בניסן, ביום שאחרי ט"ו ניסן, ממחרת השבת, שלוקחים את קורבן העומר, בגלל they were about to do קצירה, אז הקצירה הראשונה נותנים להשם בקורבן העומר, and it comes from שעורה, הדין הוא שהיום ט"ז ניסן נקרא יום הנבחמת העומר. ט"ז ניסן is the day we wave, we move around את העומר, זה המצווה להביא את קורבן העומר. והדין הוא שלחם קלי וחמר לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד אביכם את קורבן. זאת אומרת שכשיש לנו קורבן העומר, אז בט"ז ניסן
או החדש אסור עד שמביאים את הקורבן. אומר, ומן התורה, it would have been, שבלי הקורבן, אם אין לנו בית המקדש, שהחדש מותר רק מיד אחרי הנץ החמה. בא רבי יוחנן בן זכאי ואומר, no, אני לא רוצה שזה יהיה מותר מהנץ החמה, זה רק מותר משקיעת החמה, from sunset, בגלל שאין לנו קורבן היום כי אין לנו בית המקדש, במהרה ייבנה המקדש, we hope, שכשיבנה בית המקדש, זה רק יהיה מותר מזמן הקרבת הקורבן העומר, ואנשים ישכחו ויאכלו את זה יותר מדי מוקדם.